ילדים. ילדים זה שמחה, ילדים זה עושר, ילדים זה ברכה, אבל מי פה שיש לו ילדים, ובטח יש פה כמה כאלו, בטח חושב שילדים זה כנראה לא הדבר הכי כלכלי בעולם. והשאלה אם זה באמת ככה נכון. יש דברים כנראה פחות כלכליים מזה, כמו למשל תואר בספרות עברית, או התוכנית מע"מ אפס של שר האוצר, אבל זה באמת שאלה טובה, האם ילדים הם כלכליים? לפני 7 שנים, כשאשתי קראה ללדת, קיבלתי הצעת עבודה מבית השקעות. התגובה הראשונית הייתה, למה אני צריך את זה? אני יכול להישאר ולהיות מוכר בחנות דיסקים במשמרת ערב לעד. אבל התגובה השנייה הייתה, רגע אורי, אתה צריך להתבגר, אתה צריך להיות אחראי, אתה הולך להיות אבא, אולי באמת כדאי להתחיל ולהתחיל עבודה רצינית. אז קודם כל, ילדים זה תמריץ נהדר להיכנס לשוק העבודה הרציני. ברור שיש גם בשוק העבודה כאלו שהם רווקים, שאפילו קמים בבוקר והם רעננים ומגיעים לעבודה במצב מצוין, אבל מה שאני רוצה לטעון זה שלנו ההורים יש דרייב יותר חזק אלא להמשיך ולהתקדם, ואני לא מדבר על הצד של האופי, לא דרייב במובן של אופי, אלא פשוט מלחמת ההישרדות היומית שלנו. ההוצאות על הילדים כל הזמן הולכות וגדלות, זה התחיל בחיתולים, זה עובר להיות נעליים שחייבים להיות של בטמן, מדירת 3 חדרים, עוברים לדירה של 4 חדרים, ההוצאות הולכות וגדלות, ולכן אנחנו גם מתחייבים למעשה להמשיך ולהגדיל כל הזמן את ההכנסה, ובאמת יש מחקרים שהראו שבשנים שבהם הילדים נכנסים לחיים שלנו, גם קצב העלייה בשכר הוא הגבוה ביותר. עכשיו, עד פה לא שכנעתי כנראה, כי זה שההכנסה הגדלה זה נחמד, אבל אם זה בא עם גידול בהוצאות, אז זה לא איזושהי תוכנית כלכלית יותר מדי טובה. אבל צריך לזכור שבשלב מסוים, ההוצאות על הילדים מפסיקות לגדול ואפילו קטנות. ההכנסה לעומת זאת ממשיכה לגדול. אם מצאנו עבודה טובה, אנחנו נהנים משכר גבוה, אולי אפילו צברנו איזשהו הון, הריבית על ההון שלנו גם כן ממשיכה להגדיל את ההכנסה. ולכן בסך הכל, לאורך זמן ובטווח הארוך, כנראה שילדים זו תוכנית כלכלית טובה. יש גם את הנושא של הפן החברתי. אלו שאין להם ילדים בדרך כלל התחברו לחסרי ילדים אחרים, אבל צריך לזכור שהאוכלוסייה העובדת היא ברובה אוכלוסייה של אנשי משפחה, ולכן היכולת שלנו לייצר נטוורקינג בקרב אנשי משפחה אחרים מכניסה אותנו לאיזשהו חברה של אנשים עם עבודות נחשקות, וזה מאפשר לנו שוב להמשיך ולהגדיל את ההכנסה ולעבור למשרות יותר טובות וליהנות מהנטוורקינג הזה. וגם לא דיברנו על הנושא של שנאת סיכון, הורים בהגדרה יהיו שונאי סיכון, אנחנו לא נצא כנראה לטיול של 5 חודשים בהודו, זה לא טוב לחיים, זה נהדר לחשבון הבנק. רק לפני שאתם יוצאים להתרבות, חשוב לזכור ש... בהמשך אחר כך. לפני שהולכים להתרבות, חשוב לזכור שכמו כל דבר בחיים, גם הקשר בין הכנסה לילדים תלוי מאוד במינון, אז לא להגזים. כן. אז קודם כל, כמה ילדים כדאי לעשות? זאת אומרת, נראה לפי הטיעון שלך שאולי אחד זה מספיק. אולי אחד זה מספיק, 2, אני לא יכול להגיד שאחד זה מספיק, כי יש לי 2 ואז אחד יעלב. חושב שסביב 2-3 ילדים זה בהחלט סביר. לפי הטיעון שלך אין סיבה לשני. יש רק סיבה לראשון, אתה מקבל את כל היתרונות רק מהאחד, לא צריך 2. יכול להיות, כי מה שאתה בעצם צריך, הטיעון אומר שבעצם אתה צריך תמריץ להמשיך ולהגדיל כל הזמן את ההכנסה. יכול להיות ש2 צריכים לבוא בהפרש מסוים, ככה שהתמריץ יימשך. מה אם, עכשיו, הסיפור הזה עם להמריץ להכנסה, מה עם גירושים? כי גם ככה יש לך עוד אנשים לפרנס, אפשר להגיד, להתגרש יותר. זה גם טוב. אני אציג גם את זה לאשתי. אני חושב שכשאתה מסתכל על הגירושים, יכול להיות שהגירושים לא ייתנו לך תמריץ להמשיך להגדיל. שלם דמי מזונות כל חודש, אתה יודע כמה אתה צריך לשלם אפילו, זה עוד יותר קל, עוד יותר תמריץ. זה יגיע בדיעבד. אם אתה חושב ללכת ולהגדיל את ההכנסה בשביל להתגרש, כנראה אתה תעשה את זה לפני שהגדלת את ההכנסה. אוקיי. אתה חושב שמישהו בלי ילדים היה קונה את הטיעון שלך? או שזה רק אנשים עם ילדים כבר מוכנים לקנות את זה בדיעבד? יכול להיות. זה סוג של רצונליזציה אישית, כן. אני חושב שמי שאין לו ילדים,
קשה לו, יש המון אי ודאות בגידול ילדים. המון. ולכן קשה לו לראות את הטיעון הזו. ורק כשיש לך ילדים, אתה רואה את המציאות באופן ברור נכון, וחד. נכון. תודה רבה. תודה.